מתנגד? כן, בואי אבל כל זה. מה זה? צריכה ללכת למחשב. טוב, שירן ומירן, תתחילו את האירוע. תתחילו את האירוע. בואי, שייכנס ככה זה. הם צלמו אותנו לטלוויזיה. אז צלמו אותי גזל. לבניו ולצוחק ברכות עם הצטרפותכם לכיסופים. אין זה סוד שקיבוץ כיסופים זקוק לצחוק של בנים ושל בנות. זקוק למושב הרוח החדש, לאנרגיה צעירה שאתם מביאים לכאן עם עצם בנוכחותכם. טוב לראות אתכם בשעות הבוקר הקרירות, עטופי צעיפים ושרידי שינה צעירה, ממהרים להתפזר באזור לעבוד לעבודת אימון בקהילות. טוב לדעת שמדינת ישראל של היום, בת צפייה לחדשות יומיומית, יכולה לגרום לערעור נפשי, לערעור ערכי, חברתי, לאומי ולדרדור לדיכאון שקט. ישנם גם כוחות שכאלה, כוחות עקשניים, פועלים כנגד כל הסיכויים ומגשימים את מטרתם מעצם אמונה בדרך. אנחנו שמחים שעם כוח כזה אתם באתם. אני משוכנעת שבכל פינה, בכל עיכול דרך, בכל סמטה בה נפגשתם עם קהילות קטנות וגדולות, השארתם אור קטן של אמונה במחר, של ארצנו, שהייתה ותישאר מעשה ציוני עקשן ומנצח בכוח אמונה ומעשה. האמת שהשעה בה החלטתי להיאבק באורחים וכיסופים הייתה שעה אחת אי שם בקיבוץ להב לפני כחצי שנה, בו סיכמנו להיפגש אני ואדם. ישבתי והקשבתי בלי לנשום למשנה סדורה של תפיסת העולם שלו מיוחדת, של כל הגרעין, שלא היה בעולם הזה מסחרים, לא בעולם ההייטק, לא בעולם העסקים ולא בטיול עצבני להודו. היה רק עולם אחד של ערך ומשמעות, אותו בונים כאן ועכשיו בארץ ישראל. אני מאחלת לכם להרגיש טוב ונוח בבית כיסופים. אני מאחלת לכיסופים להתקבל לדרככם המיוחדת ולראות אותם. שלומי עושה לכם דש תמר, לא יכול להגיע. לא יתאפק. אני רוצה להגיד תודה ענקי לכל אלה שעזרו להפוך מבצע הגעתכם לכאן לאפשרי. קודם כל לאורי נעמתי ראש המועצה, לטובי ולטל ממחלקה אסטרטגית, למוטי שלנו שהתגייס מיום הראשון לפתור את המוצלחת הראשונה, לאיציק, לברק, לסלווין, לדוד, למאי ודניאל שליוו ודאגו ועזרו. ברכות ובהצלחה לגרעין צוחק. גם מלווים אתכם וגם מוצאים לעשות.
הקשיים של יישוב קטן ומרוחק, אך בחרנו בנאיביות ועקשנות להאחז במקום בו מייסדי הקיבוץ היושבים פה למחיצתכם, שהגשימו את חלום ההתיישבות, הפרחת השממה ובניית הנגב והארץ. חזונכם לשיפור פני החברה והרצון לתת ביטוי לערכים שאתם מאמינים בהם חיים כעת לצידנו, ואנו מאחלים לכם הצלחה בדרך שבחרתם. אנו נמשיך להתבונן בכם, אתם מוזמנים להתערבב בחברתנו, ואולי האינטראקציה בינינו תוביל למחוזות חיוביים שלא חזינו מראש. לסיום, נחבק אתכם כבנינו ונשאף לצחוק איתכם ביחד בדרכנו להגשמת חלומותינו המשותפים. עלו והצליחו מבית הספרים. גרעין ובניו נוצר לפני 6 שנים, כשהיינו בני 17. דחינו את הגיוס בשנה ויצאנו לחוות ההכשרה בחיפה, לשנת שירות שבה היינו קומונרים בקצינים השונים במוקד. לאחר מכן התגייסנו ביחד כגרעין הנחל. הבנים לגדוד 50 והבנות מדעניות בחיל חינוך. לאחר 1.5 שנה הגענו לפרק משימה במועצה אזורית אשכול. הגרנו במוסד החינוכי במעלה הבשור. היום, לאחר 2 שנתיים פה במועצה, עברנו לכאן, לכיסופים. הגרעין מורכב מ-12 חברים וחברות, בני 22-3, שמגיעים מחולון, מזכרת בתיה, קריית גת, מודיעין, נס ציונה, כפר בילו ומודיעין. ואלו הם. שחר? כולנו עוסקים בחינוך, חלקנו מדריכי נעורים בקיבוצי התק"ם במועצה, חלקנו מדריכים ומרכזים קהילתיים של תנועת הנוער, ומדריכים ומאגדים נערים עובדים בבאר שבע. וליאור מדריכה באופקים, יחד עם חברים מגרעין צחק וחברים מגרעין לפני שנעבור לנוספת, קיבלתי הודעה שאני צריכה להודיע. לפני שנתחיל, רציתי להגיד, יש כלבה מיוחמת בקיבוץ. הכלב שלנו חזר עם פנס ליין, אני מבקשת מכולם לקשור את הכלבים שלהם. במקרה הזה זה גם המשורה? זה גם קרה היום. יום קריב, קצת שמים, רעמים, החשמל קופץ, הביוב מתפוצץ, זה מה יש, ובסוף עברנו לקיבוץ, שוב פיצוץ, זה קסם, או רק תרגיל לא תפסיס, בבסיס, זה מה יש, ובכל זאת באנו לכיסופים, לעולם נוכל לעבוד גדול, ואומרי החיטאים, בגלל זה לפה עברנו, גם בגלל התפוזים, לעולם נוכל לעבוד גדול, ואומרי החיטאים, בגלל זה לפה עברנו, גם בגלל
אז עכשיו נושאים היותר רציניים של הערב. יהיה גם יותר שטותים. נחזור לזה. זהירות, זהירות. אז אני גלעד מגרעין צוחק. בוגר העורר את האדם ואושרו, יסוד מרכזי בהוויה ומקיים אורחות חיים מבטאים אמונה זו. זוהי המטרה הראשונה מבין 8 מטרות תנועת הנוער עובד והלומד. מטרה זו עומדת במרכז הווייתם של גרעיננו, גרעין צוחק וגרעין ובניו. חברים בגרעינים בחרו לקחת על עצמם ולשים להם מטרה את החתירה לגילוי יושרו של האדם ושמתו במרכז חייהם. במציאות בחברה הישראלית במציאות בה החברה הישראלית נמצאת, מעשה זה איננו מן המניין. בעצם השגתו דורש התמודדות קשה, מורכבת ונצחית. בוגר השואף להגשים את עצמו במסגרת הכיוון ובמסגרות חופשיות סוציאליסטיות אחרות. זו המטרה השמינית והאחרונה מבין מטרות התנועה. בשנת 1992 החליטה ועידת תנועת הנוער העובד והלומד בסמינר קרי דשא כי על התנועה לשים דגש על התוכן ולאו דווקא על הצורה. על הצורה ששקף את התוכן. באותו סמינר הוחלט על הקמתה של תנועת הבוגרים שהנוער עובד והלומד. מתוך תפיסה כי מעשה החינוך, המרד וקדושה של החברה צריך להיות מעשה מתפתח ומתרחב ונוגע בכמה שיותר רבדים של החברה הישראלית. גרעיני צוחק ובניו חברים בשכבת ריסמך של תנועת הבוגרים שהנוער עובד והלומד וחיים כחלק מאשכול נגב ביחד משני גרעינים דוד וגדולה חיים בבאר שבע ומקיימים שיתוף משימתי וכלכלי עמם. 21/9/1941 נס ציון. כי הרגשתי, שתי דרכים עומדות לפניי, לחפש את אושרי הפרטי ולהעלים עין מהשגיאות אשר מסביבי, או להשקיע כוחות במלחמה הורסת וקשה בעד דברים שהם טובים ונכונים בעיניי. נדמה לי שהברירה אינה בידי. תמונות בתכונות הקובעות את דרכי, אם גם מכיר את כל הקושי והסבל הכרוכים בה. אבל יש בי כוח וכישרון להגשים את כל אשר ארצה, והאם נכון יהיה רצוני? אל, אם נתת אש בליבי, תן שאוכל לשרוף את הראוי להישרף בביתי בבית ישראל. ואם נתת לי עין לראות, אם נתת לי אוזן לשמוע, תן לי גם כוח להצליף, ללטף, להרים. ותן שמילים אלו לא תהיינה מליצות בלבד, אלא תעודה לחיי. למי הדברים מכוונים? לטוב שבעולם, ואשר זיק ממנו ביו. מתוך יומנה של חנה סנש. יש הרבה אנשים שמסתכלים עלינו ואומרים, אתם תראו, יום אחד תתבגרו, וכל הג'וק הזה יעבור לכם. אתם חיים באשליה, בסוף תשלימו עם המציאות. מסתבר שהאדם הממוצע ברחוב הישראלי כבר לא ממש מאמין שאפשר לשנות. ולא שאנחנו חושבים שהכל ורוד, ממש לא. הבחירה לחיות חיי קבוצה היא לא הבחירה הקלה. דרכנו רצופת קשיים ומכשולים, חיצוניים ופנימיים כאחד. כשההורים לוחצים על לימודים, קריירה וכסף, והחברים אי שם במזרח, ואנחנו חיים בקומונה שיתופית ומחנכת בנגב. לא למדנו בבית ספר איך לאהוב, איך להאמין באדם, כיצד לראות את חייהם של האנשים סביבנו ולהרגיש אחראים על יצירת סביבה צודקת, כזו שתאפשר חיי אדם אמיתיים, ומאפשרים לכל אחד להגשים את עצמו. זו לא דרך רומנטית, אשלייתית או גרותית, זו דרך ארוכה של בניית חיים. חיים שאומרים לא וכן באותו מעשה. לא לניכור, לבדידות, להשלמה עם המציאות, לדריסת האחר למען אושרי הפרטי. כן, לשיתוף, לאהבה, לחברות, לשינוי באמצעות חינוך ושיחה, להגשמה עצמית. תנועת הנוער עובד והלומד פועלת בעיר, בקיבוץ, ביישוב ובעיירת הפיתוח. חינוך הנוער מהחניך הערבי, חניכה מהוד השרון, חניכה מהקיבוץ ועד הנער העובד בשכונת המצוקה. לכולם מגיע חינוך ערכי חברתי, למען אושרו של האדם וחברה טובה יותר. אז קצת על גרעין צוחק. גרעין צוחק מונה 8 אנשים. איה מקיבוץ שפיים, דורין מיבנה, גלעד מכפר סבא, אייל מחדרה, אורי מהרצליה, מאור מהררית, ורן ואני ניצן מהוד השרון. הם לא הצביעו מההתחלה. אתם תכירו, לאט לאט. קמנו לפני 6 שנים, כשהיינו בכיתה י"א, משילוב של מספר קבוצות מתקנים באזור המרכז. כשסיימנו י"ב עברנו לטבריה, לחוות הכשרה, שככה אנחנו יכולים לעשות שירות בתנועה,
והדרכנו בטבריה, בקיבוצים בסביבה, בכפר תבור. התגייסנו יחד לנחל, לגדוד 50, קרקל ולחיל חינוך. במהלך הפרק הצבאי עזבו אותנו מספר חברים והצטרפו 4 חדשים, מתוכם 3 כאן היום. לאחר 1.5 שנה חזרנו לגור יחד בשער הנגב, במסגרת הפרק משימה, ואז הדרכנו בבאר שבע, בקריית גת ובשער הנגב. ולפני חודש עברנו לגור פה, היום אנחנו מדריכים בבאר שבע, אופקים ובקיבוצים במועצה. פעם בשבוע אנחנו נפגשים כאן, בבית שלנו, לאחר צהריים לעבור עם גרעין, שבו אנחנו עוברים פעולות, משוחחים ומעצבים את החיים שלנו כאן ביחד. אחלה, הגרעין המוזיקאי, עכשיו על הבמה הוא יכול להכניס כמה שנים. רגע, יש שירה בציבור, מה אתה שם מוזיקה? עכשיו הוא נזכר במעברים. יאללה, בואו. זה לא פוטוגני. שיהיה להם כיף, שיהיה להם כיף בקיבוץ שלי חדש. טוב. היי חן, מה שלומך? בסדר. איך היה לך הערב? בסדר, טוב. נהנית? כן. מה אתה חושב על הגרעינים? שהם חמודים. כן, שנייה. כן, תגיד איך הבחורות בגרעינים? בסדר. נראות טוב? לא. למה לא? כן.
לא יודע. לא הטעם שלך? בסדר, ואיך הבחורים הם בסדר? איך הערב? טוב. ממה נהנית הכי? כל השירים שהם סיפרו עלינו, והיה טוב. כן, חבר'ה בסדר. אוקיי, איזה בחורה הכי יפה? לא יודע, כולם אותו הדבר כמעט. שזה טוב או רע? אני חושב שזה טוב. יפה, ואיך הבחורים יפים? לא. חבל, למה דווקא מישהו שם עליך עין. טוב. מה זהו? משהו חבל על הזמן. איזה צעירים בקיבוץ? הצעירים החדשים באו לעשות. אתה היית פה הרגע, אתה לא זוכר? הוא יש לו קצת בעיה עם הזיכרון. מה? הבעיה זה שאני, זה 24 שעות ביממה. 24 שעות ביממה? לא הסביר, המפקד שלך לא הסביר לך את זה? בשבוע הראשון שלך בטירונות למה אתה עם הרופאים? לא, הוא טוחן אותם צעירות. לא, כי אין לנו. זה בסדר, סתם בצחוק. מה הבעיות שלך?